בוקר טוב לכולם, וברוכים הבאים למפגש בנושא שיפור הרווחיות והגמישות התפעולית בתעשייה. שמי דניאל פינטו, אני כלכלן המחלקה להיות עסקי וחדשנות, ואני גם אני אלווה אתכם במשך המפגש היום. אנחנו החלטנו לקיים את המפגש הזה בשיתוף עם חברת BDO. אנחנו יוצאים מנקודת הנחה שתמיד בעצם, בכל שלב, ולא רק בתקופת הקורונה, אבל אם זאת בייחוד בתקופת הקורונה, ארגונים צריכים לסגל לעצמם גמישות תפעולית, לדעת איך להוציא בעצם לפועל החלטות משתנות עם איזושהי גמישות, וכחלק בלתי נפרד מזה, לשפר את זמני התגובה ללקוחות. מלווה אותנו היום במפגש שי וירט, הוא מנהל תחום Lean Management ב-BDO. שי הוא מומחה עם ניסיון של מעל 18 שנים בניהול פרויקטים להטמעת מצוינות ארגונית. המפגש היום הוא למעשה רק חלק, הוא הקדמה, נקרא לזה, לקורס שאנחנו פותחים ב-18 לשני, קורס בין 4 מפגשים, שבאמת יעשה drill down, יעמיק ויחדד את כל המושגים, את כל הנושאים, ואיך מייצרים בעצם את הגישות השונות. אנחנו נעביר לכם את הפרטים של הקורס בסוף המפגש. כמו שאמרתי, הקורס מתחיל ב-18 לשני, ומספר המקומות בו שנותרו בעצם פנויים די מצומצם. אז במידה ויש חברה שמצטרף, זה הזמן. שי, בבקשה. טוב, אז בוקר טוב לכולם, ותודה. דניאל, אז אני שי וירט, מנהל התחום של Lean Management ב-BDO OPEX. אני מהנדס תעשייה וניהול עם תואר שני בהנדסת תעשייה וניהול, ובאמת עם סדר גודל של כ-20 שנות ניסיון בהטמעת Lean ומצוינות ארגונית גם בגופי תפעול. ובהרצאה הזאת אנחנו נדבר על השינויים בעולם העסקי, ומדוע נדרשת מצוינות תפעולית. וכמו שדניאל ציין, זה סוג של מפגש מקדים לקראת הקורס שיתחיל שבוע הבא. BDO OPEX זו בעצם זרוע הייעוץ של BDO בתחום התפעול. אנחנו עובדים ב5 ממדים, אסטרטגיה תפעולית, ניהול פרויקטים, ניהול הלקוח, אסטרטגיה ארגונית, אבטחה וביטחון, ונותנים מגוון שירותים, החל מתכנון והקמת מפעלים, דרך תוכניות למעבר לאינדסטרי 4, וכמובן הטמעת מצוינות ארגונית. אז ראשית נתחיל ככה על, קודם כל על מה נדבר. המטרה שלנו בסוף להבין איך אנחנו מיישמים את החיים שלנו שעוברים מ-A ל-B בצורה, בקו הליניאר או בצורה כמו שזה מופיע בחלק העליון, בכל התהליכים שלנו. אז אנחנו מדבר על מה השתנה או מה משתנה בעולם העסקי, אילו יכולות ארגוניות נדרשות בעולם החדש. בעצם זה הדגש העיקרי, להבין שהעולם משתנה, לא רק היום, הקורונה ככה מדגימה לנו את זה יפה ומאיצה תהליכים, אבל כבר הרבה מאוד זמן אנחנו צריכים להתאים את היכולות הארגוניות שלנו לעולם המשתנה. מהי ולמה גמישות תפעולית, תפיסות וגישות ניהול שהתפתחו לאורך ההיסטוריה וההשפעה שלהם היום עלינו, וכמובן על גישת הלין, נקודות עיקריות שצריך לציין אותם. אז למה בכלל אנחנו נדרשת מצוינות, מצוינות ארגונית או מצוינות תפעולית? ננסה להבין את זה קודם כל דרך התקופה הנוכחית של הקורונה. בעצם חווינו היעצה מאוד מאוד גבוהה לשינויים ביום יום שלנו, כן? אם זה מסעדות וחנויות שנסגרו ונצטרכו להתחיל לעבוד עם מערך
שליחויות וכל מיני פרוצדורות אחרות, עבודה בקפסולות וכדומה, לימוד מרחוק, עבודה מרחוק, עם כל המגבלות וכל ה... יש בזה גם יתרונות, אבל עם כל הקשיים והמגבלות, בעצם יש פה הרבה מאוד שינויים, ראינו גם בדוגמאות שבעצם יצרנים או סוחרים מחפשים ספקים ויצרנים חדשים, מהיום למחר פתאום היצרן בסין נסגר ועכשיו צריך למצוא ספק חדש עם כל המשמעויות של זה, זה ההתקשרות, זה ההסמכה שלו, לכל זה אנחנו צריכים להגיב מהר מאוד, ואנחנו רואים שבעצם גם התקופה הזאת האיצה את ההסתגלות הטכנולוגית לכל מה שאנחנו נדרשים. אחרי המשבר של טבע שהיה, אז הייתה את הכתבה הזאת, שבעצם מחקר שמנבא שב-40% מתוך ה-500 חברות הגדולות בעולם לא יהיו קיימות בעוד 10 שנים. ובבדיקה לאחור הראו ש-90% מ-500 החברות שהיו הגדולות בעולם בשנת 55 כבר לא קיימות היום אחרי 70 שנה. זאת אומרת, זה מחזק את העניין הזה שכל מה שאנחנו צריכים זה שינוי, או יותר מזה, זה היכולת להסתגל לשינויים ולהתאים את עצמנו, את הארגונים שלנו, את האנשים שלנו, את התהליכים שלנו, את השיטות עבודה שלנו לשינויים שקורים ביום יום, שינויים גדולים ושינויים קטנים. גם בעולם ניהול הפרויקטים, אנחנו חווים גם שבעצם יש, היה בשנת 95 דוח הכאוס שסקר 175 אלף פרויקטים בארצות הברית בתחום פיתוח תוכנה או התמעת מערכות מידע בהיקפים של 250 מיליון דולר, והתוצאות שם היו, לא יודע אם להגיד מדהימות זה המילה, אבל סדר גודל של 90% בעצם או 85% מהפרויקטים לא עמדו לא בזמן ולא בתקציב, רק 16% באמת הסתיימו על פי המתוכנן, חלקם נסגרו לפני שהסתיימו והשאר לא הצליחו לעמוד, והנה אנחנו רואים פה גם משהו שכולנו חווים את, כדוגמה, כן, רכבת הקלה, מפעם לפעם בעצם מגדילים את התקציב, מרחיקים את הזמן, וכל זה אומר שאנחנו צריכים בעצם לאמץ שיטות עבודה אחרות, להבין שהעולם משתנה כל הזמן, ואנחנו צריכים להתאים את עצמנו לעניין הזה. אז אם ניקח רגע שוב את הקורונה כדוגמה, אז השינויים שחווינו היו, חלק מהארגונים היו צריכים להצטמצם, חלק היו צריכים אולי להתרחב, עבודה מרחוק, קליטה מהירה של עובדים חדשים בשביל לאפשר אולי עבודה במשמרות, בקפסולות, שצריך להכשיר אותם מהר מאוד, למצוא סתם חדשים, שירותים חדשים, הזדמנויות חדשות שיש בשוק, זאת אומרת, לא רק דברים לא טובים יצאו מזה, כן? יש הרבה ארגונים שפתאום נוצרו להם הזדמנויות ויכלו להגדיל את הרווחיות שלהם. הטכנולוגיה זזה לנו מהר, אישורי איכות שאנחנו צריכים לעשות מרחוק ועוד, וכל זה דורש מאיתנו יכולות, דורש יכולת של גמישות מחשבתית ותהליכית, שהתהליכים שלנו, האנשים שלנו קודם כל, יוכלו לחשוב רגע מחוץ לקופסה, לא להיות מקובעים. התהליכים שלנו צריכים לתמוך בזה, לאפשר, זאת אומרת, אנחנו מכירים הרבה ארגונים, הרבה מאוד נהלים, הרבה מאוד כבעונות, דברים שמעבר ואסור לעשות כך או אסור לעשות אחרת, אנחנו צריכים לאפשר שהתהליכים יאפשרו לעשות בעצם אחרת, כמובן עם בקרה, עם בחינה של הדברים מפיקחות, להכיל שינויים באופן מהיר, לקבל החלטות בצורה מהירה. קבלת החלטות בצורה מהירה, נדבר על זה גם בהמשך, זה אחד הדברים הקריטיים, שהיום בעיקר מי שמקבל החלטות זה הדרג הניהולי. שיקבל החלטות בצורה מהירה, אנחנו צריכים להבין שזה לא רק הדרג הניהולי מקבל החלטות. הזמני התגובה שלנו צריכים להיות קצרים. לדעת לעשות מנגנוני התנסות ותיקון, זאת אומרת, להחליט שאנחנו מנסים משהו, בודקים אותו מהר, מגלים את הבעיות, את הדברים שלא עובדים, מתקנים מהר וממשיכים הלאה. וכמובן לכל זה לייצר מוטיבציה ומחויבות מצד העובדים כדי שילכו איתנו בדרך הזאת שהיא לא פשוטה בשביל אף אחד, כי בני אדם אנחנו באופן טבעי לא אוהבים שינויים,
ולכן אנחנו צריכים גם ליצור את האווירה ואת התרבות המתאימה לדבר הזה, כדי שכולם יחוו בעצם את ה... או יהיו שותפים לשינויים. בשנות ה-90, הצבא האמריקאי התבקש להיערך לקראת המאה ה-21, ובעצם הוא טבע את המונח שנקרא ווקה, שזה תנודתיות, אי-ודאות, מורכבות ועמימות. ככה אמר, בעצם ככה הם תיארו את המאה ה-21, שאנחנו נהיה עדים לקצב ועוצמה של שינויים שלא ידענו אף פעם, קצב אקספוננציאלי, גם בעולם העסקי. אני חושב שאחד הדברים גם שמוסיפים לזה היום, שאנחנו רואים ארגונים שמשנים גם את הייעוד שלהם או את התחומים שלהם, ארגונים מסחריים שנכנסים פתאום גם, או יצרנים או מסחריים שנכנסים גם לתחום הכספים בצורה כזאת אחרת, והפוך. יכולים לראות גוגל כחברת אינטרנט לכל דבר, נכנסת לרכב, לעולם הרכב האוטונומי ועוד דברים אחרים, רבים אחרים, אז פתאום הם נוגסים בכל מיני מקומות אחרים שהם לא היו שם בכלל קודם, וזה דורש מאיתנו יכולת זיהוי מהיר, למידה ותיקון של בעיות והזדמנויות. כשאנחנו מדברים על תגובה לשינויים, אז אנחנו בעצם צריכים להבין שאנחנו עוברים מעולם של מטרות קבועות וברורות, שבעידן שהיינו עושים תוכניות חומש, לעולם של מטרות משתנות, מגוונות ועמומות. זאת אומרת, אנחנו כבר לא יכולים לבנות על משהו שמה שהיה היום גם יהיה בהכרח מחר, אלא הדברים הם משתנים מיום ליום, ולכן אנחנו צריכים לבחון את הסיטואציה כל פעם מחדש ולהתאים את עצמנו לשינויים שחלים בעצם בשוק. בנוסף לזה, אנחנו מתכננים את מה שאנחנו מתכננים, אבל המציאות תמיד מפתיעה אותנו מחדש, ולכן גם אנחנו צריכים לסגל יכולות בתוך הארגון לזהות את השינויים האלה, בעצם להבין שאנחנו חיים בעולם של אי ודאות, שאנחנו צריכים יכולת קבלת החלטות מהירה, ולהתאים את עצמנו תוך כדי תנועה לאותם שינויים ולאותם דברים שבעצם קורים שלא ציפינו. זה בעצם אומר שאנחנו צריכים לראות איך אנחנו מעבירים את הארגונים שלנו מארגונים עמידים לארגונים אנטי שבירים או זמישים, זריז וגמיש, אג'יליטי, מי ששמע את המונח, ארגונים שהם רגילים להיות היררכיים, סדורים, מורכבים, עובדים לפי נהלים ברורים, אבל עובדים בצורה סדורה ואיטית, לארגונים שהם יעילים, שהם יודעים לתקן תוך כדי תנועה, שהם סדורים אבל משתנים, פשוטים ומהירים, עם תהליכים יעילים ואפקטיביים, וכל זה כדי לאפשר לנו לדלבר באופן מהיר יותר, להגיב יותר טוב לצרכים המשתנים, יכולת תגובה לבעיות ושינוי בתנאי הסביבה שיש לנו, בתנאי השוק, וכמובן גם לנצל הזדמנויות וצמיחה גם בעת משבר כמו שקורה כרגע. יש את המשל הידוע על אריה והיילה, שבעצם בכל בוקר כשהיילה מתעוררת היא יודעת שהיא צריכה לרוץ יותר מהר מהאריה המהיר ביותר כדי לשרוד, בכל בוקר כשהאריה מתעורר הוא יודע שהוא צריך לרוץ יותר מהר מהאיילה האיטית ביותר, אחרת הוא ימות ברעב. זאת אומרת, לא משנה אם אתה אריה או איילה, כשהשמש עולה עדיף לך להתחיל לרוץ, ולא רק לרוץ, גם לרוץ יותר מהר מאתמול, כי בעצם היום האיילה האיטית של אתמול כבר לא קיימת, האריה הרעב של אתמול כבר לא קיים, כבר היום השוק יותר מהיר מאתמול, זאת אומרת כל יום אנחנו, וזה בעצם המשמעות של שינוי מתמיד או שיפור מתמיד, כל יום אנחנו צריכים לרוץ יותר מהר מאתמול ביחס לעצמנו, לא רק ביחס למתחרים שלנו. כולכם מכירים ודאי דוגמאות מההיסטוריה, כשלא משנים ולא משתנים, אז מה בעצם קורה? אז חברת קודק, אני מניח שאתם מכירים, בשנות ה-70, קודק החזיקה 92% מהשוק של סרטי הצילום בארצות הברית, שזה מספר מטורף, 80% מהצלמים בעולם המערבי השתמשו במוצרים שלהם, כידוע ב-2012 הם פשטו רגל, ודרך אגב הם אלה שגם המציאו את המצלמה הדיגיטלית, אבל הקברניטים שם לא ידעו לחזות את התמונה הנכונה וביקשו מהפיתוח לגנוז את הרעיון הזה, כי זה בעצם יקרות את הענף שהם יושבים עליו, שזה הסרטי צילום. בלוקבאסטר,
נטפליקס של היום, חנויות השכרת סרטי וידאו, ב-2004 העסיקו 60 אלף עובדים, אפילו 1,700 סניפים, ב-2014 נסגרה רשמית, נוקיה כולנו מכירים, היה לרובנו את הטלפון הזה, היא הייתה בעצם יצרנית הטלפון הנייד הנמכר ביותר בעולם, עם נתח שוק של 30% מהטלפונים הניידים, העסיקה 55 אלף עובדים, ב-2014 נמכרה מחלקת הטלפוניה שלה, גם פה אנחנו רואים את המשמעות בעצם, כשלא יודעים להשתנות ולשנות, מה קורה לנו. הלין מבוסס, זה בעצם, אני לא ארחיב על זה יותר מדי, אני אגע על זה אולי טיפה עוד בהמשך, אבל הלין זו תפיסת ניהול, שבעצם השם, שהוא בעצם נקרא על שם, או על ידי שני חוקרים, מארצות הברית, מאוניברסיטת MIT, שחקרו את מה שקורה בעולם הרכב בשנות ה-80, ובעיקר בטויוטה, וכשהם הבינו את התהליכים שעובדים בטויוטה, אז הם שגרו את המונח שנקרא לין, בעצם תהליכים רזים. טויוטה היום היא בעצם מודל לחיקוי, או התפיסה, השיטה, הגישה שלהם, מודל לחיקוי בכל תעשייה, בכל ארגון היום, בכל תחום, מאמצים את הגישות והשיטות, אז קוראים לזה לין, קוראים לזה אג'ייל, קוראים לזה ג'סט אין טיים, קוראים לזה סקראם, שזה הרבה מאוד שמות, כולם בסוף מדברים על אותם דברים, על אותם עקרונות שטויוטה בעצם אימצה מ-day one. למי שלא מכיר, אז טויוטה החלה את דרכה כחברת טויודה, בתור חברה לייצור מכונות לנולים, לטביעת חוטים, ובאזור שנות ה-40 של המאה הקודמת, הם החליטו לעבור לתעשיית הרכב. למישהו יש מושג מה טויוטה היום, איזה סוג חברה היא היום? עדיין יצרנית רכב לדעתכם? שאלה, התשובה מתבקשת. אז התשובה היא לא, הם כבר לא יצרנים רכב. מי שיכנס היום לאתר של טויוטה, יראה שבעצם שינו את הייעוד או את החזון שלהם, והם היום חברה שבעצם רוצה או מספקת שירותי היסעים, ממקום למקום, זאת אומרת, עברה מתחום היצרנות לתחום השירותים, עולם חדש לחלוטין, זו פעם שנייה בעצם, או תעשייה השלישית שהיא נכנסת אליה. בואו נראה רגע סרטון קטן, איך הם רואים את העתיד. E-Palette. Enter the E-Palette business ecosystem. לא רואים? לא. דווקא ראינו, ראינו. רואים. אז הפק אצלי. אז מי שלא רואה זה אצלו. אוקיי. כן. הפק אצלי. On-demand retail experience. E-Palette acts as a mobile shop or showroom. The mobile e-marketplace meets you when and where it's convenient for you. First, choose products you're requesting online. The meaning of transportation may change. Travel time is no longer driving time. It's increased efficiency and productivity time. Enable you to sell your personal items. Personal mobile marketplace. Individualized e-pallet showroom with retail functionality.
payments are easily done. On-demand city. Many types of services can gather, even in remote areas, blurring the lines between brick and mortar, retail, and e-commerce. ePallet, our vision of future mobility services and mobility commerce. אוקיי, אז בעצם טויוטה הבינו ש שהעולם הולך לכיוון של רכבים אוטונומיים. בעתיד אנחנו נצטרך הרבה פחות רכבים, כל השירותים הולכים להיות בצורה דינמית ופרטנית עם הטכנולוגיה המתקדמת. תחשבו גם מה זה הולך לעשות לכל שרשרת האספקה, כל שרשרת האספקה תהפוך להיות גם כן בצורה כזאת של רובוטים או כלי תחבורה קטנים שמביאים לנו את הסחורות ומספקים לנו את הדברים. יש שם דרך אגב גם סרטון על זה. אז כמו שאמרתי, טויוטה היום יצרן הרכב המוביל בעולם, והם כבר מתחילים כבר לסגל, הם כבר פיתחו עיר שמיישמת את העולם החדש שאליהם הם שואפים. אני רוצה להזכיר עוד כמה ככה נקודות מההיסטוריה, בשביל להבין איך הם משפיעים, כל מיני תפיסות והרגלים שלנו, איך הם משפיעים עלינו היום עדיין על ארגונים בהתנהלות שלנו, בתפיסות הארגוניות שלנו. מן הסתם העולם עבר או עובר עכשיו את המהפכה הרביעית, האינדסטרי 4, התחלנו הנושא של מכונות הקיטור, אחרי זה קווי הייצור או סרטי הייצור, סרט נע של פורד, אחר כך נכנסה לנו אוטומציה ורובוטיקה, היום אנחנו רואים את המהפכה הבאה שמדברת על אוטונומיה מערכתית, על הביג דאטה, על בינה מלאכותית וכדומה. ובעצם נסתכל לאורך ההיסטוריה, אז היו לנו כמה גישות שמשפיעים עלינו עד עצם היום הזה. תחילת המאה ה-20, יש את פרדריק טיילור, שבעצם הגה את הניהול המדעי שלפיו היה למנהל למצוא את הדרך הטובה ביותר לבצע את העבודה. המנהל הוא זה שצריך להגדיר איך עובדים, מה עושים, מי עושה ומה עושה. אחר כך מזה בעצם תפיסת היצור ההמוני כיתרון הגודל, הכיוון פה היה בעיקר של עובדים לא מיומנים, שמבצעים עבודות פשוטות וחוזרות על עצמם, המנהל מכתיב להם את מה לעשות, מי שזוכר את הסרטים של צ'רלי צ'פלין, המיקוד הוא בכמות ובקצב, עם יצור למלאי גדול, לאחר מכן פורד חיזק את זה, הוסיף את הנושא של הקווי ייצור בזרימה, יצר סטנדרטיזציה, אך יצר הרבה מוצרים ללא ביקוש. מי שמכיר את המשפט הידוע גם, שלא משנה איזה רכב אתה רוצה, העיקר שהיא תהיה פורד טי שחורה, זאת אומרת גם המגוון שלו היה מצומצם. בשנת 54, אז דרוקר הגה את הגישה, את התפיסה של Manage by Objective, ניהול לפי יעדים, שבעצם פה גם כן יצרה לנו האצה לתפיסה של אופטימיזציה מקומית, תכף אני אדבר על זה קצת יותר, מציבים מטרות לעובד, מנטרים את ההתקדמות של העובד אל עבר המטרות, מה שלאורך השנים הפך להיות סוג של שוט בידי המנהל אל מול העובד, לראות איך הוא מתנהג, איך הוא מתנהל, איך הוא עובד, תחומי אחריות מאוד מאוד ברורים ומוגדרים. כל אלה בצורה כזאת או אחרת מושרשים עד עצם היום הזה בחלק ממקומות הפעילויות שלנו בתוך הארגונים,
ולא מדובר רק על ייצור, אנחנו מדברים על כל רחבי הארגון, כשאנחנו בעצם רוצים לעשות סבב חתימות, אז האם אנחנו אוגרים מלאי של כמה חוזים ואז מריצים את כל הסבב, אם אנחנו רוצים לצאת לאישור תקציב, אז אנחנו עושים תקציב על כל המחלקות בבת אחת, שנתי, משהו מאוד גדול, מורכב כבית שמנה מאוד מאוד גדולה. ואם אנחנו מפתחים מוצרים, אז האם אנחנו עובדים בווטרפול, שבעצם אנחנו קודם כל עושים את הדיטל דיזיין על כל המוצר, ואחר כך מתחילים לצאת לעולם של פיתוח או היישום עצמו, שגם זה העבודה במנות. זאת אומרת, אפשר לראות את זה גם בעולמות הייצור ובכל שאר תחומי הארגון, השפעות שחלק גדול מהתפיסות האלה, שהן פחות מתאימות לעולם של היום, פחות מתאימות לעולם המשתנה. באזור שנות ה-50, אז היה את אדוארד דמינג, מי שמכיר, שהוא בעצם, אם אני לא טועה, היה דוקטור לפיזיקה, הוא הגיע מארצות הברית ליפן לעזור להם לשקם את הכלכלה אחרי מלחמת העולם השנייה. הוא נחשב בעצם להביא תורת האיכות, והוא שגר את המעגל השיפור המתמיד, שטויוטה כמובן נמצאו אותו, הוא עזר לטויוטה גם להגיע לאן שהם הגיעו מבחינת התרבות הארגונית שלהם, מעגל ה-PDCA, ה-Plan, Do, Check ו-Act, בעצם שכל מה שאנחנו עושים, אנחנו צריכים קודם כל לראות איך אנחנו מתכננים, איך אנחנו מגדירים מה אנחנו מצפים לקבל, ואז מבצעים, ואז עושים איזשהו צ'ק לראות אם מה שציפינו זה מה שקיבלנו, ואז עושים adjust, לתקן איך שצריך, והרעיון הוא שכל אחד עושה את זה בעצם לעצמו, לא מישהו עושה עליי בקרה, בסדר לעשות עליי בקרה אם יש דברים שאני לא מספיק בקיא או יודע לעשות אותם, אבל המטרה היא שאני בעצם מבקר את עצמי ועשה לעצמי את מעגלי ה-PDCA. ובשנות ה-40 בעצם טויוטה החלה את ה-Toyota Production System, שזה ייצור מגוון רחב מאוד של מוצרים. יצא לי להיות דרך אגב בסיור במפעל בטויוטה ביפן, כשעומדים שם על קו על הייצור, אז זה לא שיש קו ייצור אחד לאוריס, קו אחד ייצור לפריוס וקו ייצור אחר לקאמרי, על אותו קו ייצור רואים פעם אחת אוריס לבנה ואחרי זה פריוס כחולה ואחרי זה קאמרי אדומה, זאת גיר רגיל וזאת אוטומט וזאת ריפודי אור וזאת ריפודים רגילים, זאת אומרת כל הרכבים, לא יודע עם כל, אבל יש מגוון רחב מאוד בעצם של רכבים שמיוצרים על אותו קו ייצור, וזה אחד היתרונות הגדולים של טויוטה, שהם יודעים לעשות את זה משלב הפיתוח וההנדסה בצורה כזאת שגם הייצור יוכל לעשות את הדברים בצורה זורמת ובגישת ה-just in time עם מענה למורכבות. טאי צ'יונו הוא בעצם היה סמנכ"ל תפעול ביחד עם איג'י טויודה שהיה הבעלים, האב המשפחה, בעצם הם פיתחו את הגישה ואת השיטה, התבססה על שני עמודי תווך עיקריים, אחד זה כבוד לעובד או כבוד לאנשים, לא לעובד, respect for people, והשני continuous improvement. הם הלכו דרך אגב לפני שהם נכנסו לעולם הרכב, הלכו לבקר במפעלים גדולים בעולם שמייצרים רכבים, Ford, General Motors וכדומה, ואחת המסקנות העיקריות שהם חזרו מהסיורים האלה זה שהם, טויוטה עצמם, לא יודעים לייצר רכבים, ולכן הם צריכים לבנות ארגון לומד, ארגון שיודע כל הזמן לעשות את הדברים יותר טוב בעצמו. הפריוס שהם פיתחו אותה, דרך אגב, הם שברו C, אז פיתחו אותה בפחות משנה, ב-11 חודשים, הפריוס ההיברידי, כשכל עולם הרכב מפתח רכב סדר גודל של שנתיים פלוס, הם הצליחו לפתח אותו תוך 11 חודשים ולכבוש את השוק, והם סיגלו את העקרונות האלה של השיפור מתמיד, עבודה סטנדרטית, זרימה של המוצר וכדומה, בתוך העולמות שלהם, הם פתחו את שעריהם לעולם המערבי, בעולם התפעול, לכן גם הנושא של הלין בעיקר משתייך יותר בעולם המערבי לעולם התפעול, אבל זה נכון לכל מקומות הארגון. כששאלו אותם דרך אגב איך אתם פותחים את שעריכם ככה לכולם, שיוכלו להעתיק ממכם, אז אמרו את טכניקות הם יכולים להעתיק, את התרבות הארגונית שלנו הם לא יכולים להעתיק, וזה בעצם הדבר העיקרי, זה באמת התרבות הארגונית, איך יוצרים את התרבות הארגונית של שיפור מתמיד, שכל עובד יודע, יכול, עושה ומשפר את סביבת העבודה שלו, את התהליכים שלו ואת המוצרים שלו.
אז מה שציינתי קודם, בשנות ה-90, 80, ג'ים וורמק ודן ג'ונס, שבעצם שני החוקרים מ-MIT, חקרו את מה שקורה בעולם הרכב, והם שגרו את המונח הזה של נקרא Lean Management, בעצם איך זה אמור להיות, ומשם העולם המערבי החל ללמוד מה זה תורת הלין ומה זה מצוינות ארגונית. בנוסף לכל זה, בעצם אנחנו עדים גם לשינוי בגישות הניהול. אז אם ציינתי בהתחלה גישה של טיילור, הניהול המדעי, שהמנהל אומר מה לעשות, do it my way, אחר כך בשנות ה-70 התפתחה הגישה של הניהול המעצים, שהמנהל אומר לעובדים שלו, שם היד, בהצלחה, תקרא לי כשתסיים, לעומת הגישה, גישת הלין, שבעצם תעקוב אחריי, בוא נעשה את זה ביחד, בוא נראה ביחד איפה אתה מתקשה, אני מנהל, אני החונך שלך בעצם, אני עוזר לך, אני איתך, זה לא שאני שולח אותך לבד להתמודד עם דברים, זה יכול להיות חלק מתהליך החניכה גם להתמודד לבד עם דברים, אבל הרעיון הוא שאנחנו נדע שאנחנו עושים את הדברים ביחד במשולב. נראה רגע סרטון ככה נחמד שאני אוהב שממחיש את התפיסה. A year ago I woke up really late because I was oversleeping and I got really stressed because I had an important meeting. So I called the cab and I went down to the cab and I told the cab driver, go to Saltmätargatan 13 as fast as possible. So he started to go, but he turned right where I wanted him to go to the left. And I told him, what are you doing? Now we'll end up in the morning traffic jam. And he just looked at him, I think I know the best way. I've been a cab driver here for 10 years and I instantly, well, I've been living here for 10 years. I think I know the best way from my house to my office. And then we started to, he didn't like me and I didn't like him. And then after some minutes, he came into the traffic jam and I instantly, what did I tell you? And he looked at me as he hated me. And then the whole journey just continued and we were like, not best friends. And when I left the car, I felt like, oh, Niklas, what are you doing? I was a little bit ashamed about how I treated my driver. So then I tried a totally different strategy next time. Then I was actually going to my home. So I went in to the cab and I told the cab driver, it was a young guy, very, very, I don't know, he was from some kind of foreign country, maybe 25 years old. And I told him, you know what? I'm a little bit stressed and I'm going to Maria Torget and I want you to go there as fast as possible. And you know what? I think I've gotten the best, most competent taxi driver there is in Stockholm. And he just looked at me and he said, you're right. And then he just pushed the gas and he went like a thief back and forth and back and forth. And then he said, I have some Indian tricks, you know, and he went down on the road. And when it was like 500 meters left, he stopped the taximeter and he said, you are my VIP customer. And when we were there, we got a high five and I liked him and he loved me. And we were really, really, it was a good feeling. And the outcome was totally different, completely different compared with the first one. And if I compare these two stories, I mean, the first story, I gave the taxi driver an address, but I also tried to micromanage him, do like this and do like that. And what happened with his motivation? It went down. Second story, I gave him an address, but I didn't give him the know-how to get there. I gave him the authority and I showed them, I believe that you have the competence to really find the right way. And what happened with the motivation goes up. And I think this is a very simple metaphor how companies drive improvement. Companies that are not improving their operations or are not becoming successful, they have the first strategy. The managers give an address, and they also try to micromanage the people. But the companies that are really, really successful, they have managers who give their employees a goal and they say, we believe you are the best one to find the way. A year ago, I... טוב, אז זה בעצם דרישות בעולם החדש שאנחנו צריכים, שזה קצב מהיר של דרישות וצרכים משתנים כתופעת קבע, חדשנות מהירה בטכנולוגיה, הלקוח דורש ומעורב בתהליכי הארגון שלנו, זאת אומרת, זה לא רק אנחנו פה עושים את הדברים לבד, אלא הוא צריך להיות
עם שקיפות וחלק מתוך התהליכים. אנחנו צריכים לשאוף למלאי נמוך עם מגוון מוצרים גבוה, לראות איך הצוותים שלנו יודעים לעבוד בצורה אוטונומית, לקבל החלטות בדרגים הנמוכים ביותר, בצורה של collaboration. עובד מוכשר לבצע מספר פעילויות בתאי עבודה, ולייצר בעצם בזרימה, זרימת הערך ללקוח ומשיכה על ידי הלקוח, לראות איך אנחנו דואגים לאווירה הנכונה של העצמת עובדים, של לייצר אצלם את הנכונות והמוטיבציה, איך אנחנו דואגים להדרכה ולימוד מתמשכים אצל העובדים שלנו, כדי שיהיו להם מיומנויות מגוונות. אני חוזר רגע לקורונה, אני מניח שעכשיו זה היה מאוד מאוד חזק העניין הזה של צריכים עובדים שידעו לעשות פעילויות נוספות, כי חלק אולי בבידוד או חלק או עניין של החלוקה לקפסולות, פתאום אנחנו צריכים שידעו לעשות עוד דברים, וכמובן מעל כל זה צריך את המנהיגות הנכונה שמובילה לדברים האלה, אז אנחנו צריכים להתאים ולאמץ את התפיסות הניהול לעולם החדש ואת השיטות החדשות. כשאנחנו מדברים על ארגון גמיש, אז מה שבעצם אנחנו ניישם, זה לראות איך אנחנו מעבירים ערך אינקרמנטלי ללקוח, לפי תעדוף הלקוח, לא בהכרח לעבוד על מנה אחת גדולה, ואז לתת לו בסוף משהו, ואז לראות שיש עם זה בעיות, אלא כל פעם לראות את החלק הרלוונטי שהוא צריך, אם זה בעולמות הפרויקטים, בעולמות הפיתוח, מה הוא צריך, כמה הוא צריך ומתי שהוא צריך. המבנה הארגוני שלנו צריך להיות מבנה ארגוני תומך, של עבודה צוותית מולטי-דיסציפלינרית, בשיטת עבודה בקולבוריישן, התמקדות גם בלקוחות הפנימיים שלנו וגם החיצוניים. אנחנו לרוב מתייחסים ללקוח החיצוני שלנו ואת הלקוחות הפנימיים, אנחנו מזהים הרבה מאבקי כוח פנימיים, צריך להתייחס אליהם כלקוח לכל דבר. תהליכים שלנו צריכים להיות קצרים, יעילים, עם זרימת הערך, לדעת ליישם תהליכי למידה אפקטיביים. דיברתי קודם על מעגלי ה-PDCA, איך אנחנו מיישמים את מעגלי ה-PDCA בכל רבדי הארגון, לרוחב כל הארגון, ולבצע שיפור מתמיד של הביצועים, לדעת לזהות ולצמצם בזבוזים. אומץ ארגוני, לדעת לנסות דברים, לאפשר לאנשים, לעובדים, לכולם, לנסות ולטעות. מזה אנחנו לומדים הכי טוב. אז שינסו, יטעו ויתקנו את מה שצריך, אבל לאפשר את זה כתרבות ארגונית, כגישה ניהולית, לא פשוט. לרוב אנחנו מודדים את האנשים על ביצועים, אנחנו רואים שמשהו לא תקין, אז מישהו איפשהו מקבל על הראש של הדבר הזה, בפעם הבאה הוא בטח לא ינסה משהו שיכול להוביל לטעות. לייצר ככל הניתן אוטונומיה בדרגים הנמוכים בשביל קבלת החלטות, שהאסטרטגיה שלנו תהיה משורשרת לכלל רמות הארגון, ושתהיה לנו הלימה במטרות. אם דיברתי על Manage by Objective, צריך ליישם את זה נכון, ליישם את זה בזה שיש לנו לא מדדים סותרים בין מחלקות שונות, אלא להפך, איך אנחנו ביחד משיגים את אותן מטרות, ואנחנו מבינים ועוזרים אחד לשני. מי שלא באשטק, אם אפשר רק להיכנס לאשטק. שאלה, את ההרצאה הזאת נוכל לקבל אחר כך? אני אשלח אותה כ-PDF. והמנהל צריך להיות מנהל כחונך. לא מנהל בוס שאומר מה לעשות, אלא מנהל שעוזר, שלומד, ששואל שאלות בעיקר, שמנסה ללמד את האנשים שתחתיו, לחשוב או להתנהל או להבין או לפעול נכון דרך חניכה, שזה עולם אחר מלהיות בוס. אנחנו רואים בעצם מעבר תפיסתי מגישת הייצור ההמוני לגישת הלין, שעובד רגיל היה לעשות דבר אחד ספציפי, אז לעומת זה עובד מוכשר לעשות מספר פעילויות, הקבלת החלטות לא רק בידי המנהלים, אלא עבודה צוותית אוטונומית בדרגים הנמוכים, עבודה במנות גדולות לעומת התמקדות בלקוחות הפנימיים וזרימת הערך, מגוון מוצרים נמוך, אז מגוון מוצרים גבוה, מלאי נמוך, תנאי סביבה שלא תמיד לעובדים, התנאי סביבה הם הכי טובים, כן מזגן, לא מזגן, כן עברור וכדומה, אז אנחנו רוצים פה לראות שהעובדים בעצם הם אלה שמביאים את הערך לארגון, הם אלה שמייצרים את הערך, לתת להם את הסביבה המתאימה, כישורים מוגבלים לעומת הדרכה, לימוד ומתמשכים, מנהל הוא הבוס לעומת מנהל הוא החונך. כשאנחנו מדברים על ארגון זמיש,
אז ארגון שבעצם יכול לדלבר שירותים ומוצרים באופן מהיר ותדיר, עם תגובה מהירה לצרכים המשתנים. כשאנחנו רואים פה ציטוט של דרווין, שהוא אמר, זה לא החזק, זה ששורד, אלא זה שידע להגיב טוב יותר לשינוי. כשאנחנו מדברים על טרנספורמציה למצוינות ארגונית, אנחנו מדברים על שני וקטורים עיקריים. אחד זה הצד התרבותי, ששם אנחנו צריכים לשנות התנהגויות, דפוסי חשיבה, הרגלים של המנהלים, של העובדים, של כולם, ממש לייצר שיטות והרגלים חדשים. אנחנו רוצים לאפשר, למשל, העובדים שלנו לטעות, המנהל צריך להתחיל להתנהג ביום-יום שלו שונה, לא לשאול את העובד למה עשית ככה או אחרת מצורה ביקורתית, אלא מצורה, נקרא לזה, סוקרטית, זאת אומרת שהוא שואל את זה באמת בשביל לראות איך אנחנו מעודדים למידה, איך אנחנו מעודדים הבנה, לכן יש פה שינוי תרבותי משמעותי, הוא כרוך גם בהיבטים של שבירת הסילואים, שתכף אני אדבר על זה, הדיסציפלינות השונות שהארגון בנוי לפיהם, וכדומה. בצד הטיפולי אנחנו מדברים על זרימה בתהליכים, על משיכה, על יצירת תהליכי פתרון בעיות, A3, ניתוח גורמי שורש 5Ys, מייצרים שרשור האסטרטגיה בעזרת כלי ה-PDCM, קיצורי סטאפים אם צריך, לוחות ניהול ובקרה ויזואליים ועוד. זאת אומרת, זה שני ערוצים שצריכים לעבוד גם וגם. אני יכול להגיד לכם, כמי שמכיר או התנסה בלין כבר הרבה מאוד שנים, אז הלין בהתחלה התחיל בכלל בארץ ובעולם המערבי בכלל כדבר מאוד מאוד טכני. מי שחווה את זה היו עושים בעיקר 5S, שזה סידור וארגון סביבת העבודה, הם מגיעים לארגונים, רואים שם את הפסים הצבעוניים על הרצפה, או קיצורי סטאפים, אבל לא הייתה את ההשרשה של התרבות שקשורה לזה, ואז הדברים האלה מתמוססים מהר מאוד בלי הקטע התרבותי. כשאנחנו מדברים על אחד השינויי התפיסה, אז אנחנו מדברים על מדד ה-time to market, מדד ה-lead time כמדד מוביל. אנחנו צריכים להבין שאנחנו צריכים לשנות תפיסה מצמצום עלויות לצמצום זמן. ככל שה-lead time שלנו ארוך יותר, ככה העלויות שלנו גבוהות יותר. ככל שאנחנו נדע לצמצם את ה-lead time, את סך הזמן, מקבלת ההזמנה ועד הספקתה ללקוח, ככה בעצם אנחנו נצמצם את העלויות שלנו. איך אנחנו עושים את זה? איך אנחנו מקצרים lead time לטובת שיפור הרווחיות, איך אנחנו מסתכלים על שלושת המטרות שאנחנו כולנו רוצים להשיג בשביל הרווחיות, זה צמצום עלויות, שיפור האיכות וקיצור זמן ההספקה. אנחנו נראה שבשלושתם יש לנו סתירה, יש לנו קונפליקט פנימית, בדרך כלל שאנחנו רוצים לצמצם עלויות, אז אנחנו עושים את זה על חשבון האיכות, לפעמים על חשבון זמן ההספקה, אנחנו רוצים לשפר את האיכות, אז אנחנו מוסיפים עוד איזושהי עמדת QC, עמדת ביקורת, אנחנו מעריכים את זמן ההספקה, מעלים את העלויות, זאת אומרת שיש פה איזשהו קונפליקט פנימי בעייתי. אם אנחנו מסתכלים על זה בגישת הלין, כשאנחנו מסתכלים על התהליך, אנחנו רואים שהוא בנוי מהרבה מאוד פעולות, והפעולות הן ברזולוציה מאוד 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 גבוהה. אם נדבר נגיד על הכנת קפה, אז אני פותח את המגירה, לוקח את הכפית, פותח, לוקח, מרים את היד, לוקח את הצנצנת, פותח את המכסה, הולך לקומקום מים, מרתיח את המים או אין בו מים, ממלא בו מים, רזולוציה מאוד מאוד גבוהה של פעולות, אפשר גם לראות את זה ברזולוציה כמובן נמוכה יותר, בהתחלה ברזולוציה נמוכה ואחר כך עולים לרזולוציה הגבוהה, ובתוך הפעולות האלה יש פעולות שמוגדרות, שצריכים ללמוד מה זה אומר באמת, כן, אבל פעולות שהן מוסיפות ערך ופעולות שהן בזבוז. לצורך העניין, אם אני הולך לקומקום מים, זה לא פעולה שהיא מוסיפה ערך, או אם אני עושה איזושהי בדיקה חוזרת, אם אני עושה ריווק, אם אני משנה המלאי, אם אני צריך לעשות עכשיו שינוע של מוצרים ממקום אחד למקום השני, כל זה פעולות שהן לא מוסיפות ערך, או אם אני מחפש עכשיו איזשהו כלי עבודה וכדומה, אם נדע לזהות אותם ולצמצם את הפעילויות האלה, שזה האתגר הגדול, ומי שצריך לדעת את זה, זה לא רק המנהלים, זה כלל העובדים בארגון, כי הם אלה שעושים את הפעולות האלה ביום יום, הם אלה שיודעים איזה בזבוזים, בהנחה שהם למדו מה זה בזבוזים, אז איזה בזבוזים הם עושים ביום יום, כשהם ידעו ויראו את זה, הם ידעו לצמצם את זה לתהליך כזה. ואז אנחנו מקבלים גם צמצום עלויות, כי כל שלב עולה לנו כסף, גם קיצור זמן הספקה, כי כל שלב מוסיף זמן, וגם שיפור האיכות, כי כל שלב הוא הזדמנות לטעות. ובעצם בתפיסת ההסתכלות דרך הליטיים ודרך הפעולות שאנחנו עושים לאורך כל הציר הזמן שלנו,
אנחנו יודעים לצמצם את את הבזבוזים שהם אינם מוסיפים ערך בעיניים של הלקוח, הכל בעיני הלקוח, ואז אנחנו נוכל לשפר בסופו של דבר את הרווחיות. אם נדע לעשות את זה בכל רבדי הארגון, אז זה אומר שכל הארגון יהיה עסוק ביום יום שלו, בשיפור הרווחיות של הארגון, וזה מנוף אדיר, מיכולת אדירה. עוד דבר שאנחנו צריכים לשים לב אליו, זה מיקוד בזרימת הערך. אנחנו צריכים לראות איך אנחנו עוברים מתפיסה של אופטימיזציה מקומית של המשאבים שלנו, לאופטימיזציה כללית של זרימת המוצר דרך המשאבים. ומה הכוונה? הארגון שלנו בנוי בצורה היררכית ודיסציפלינרית. יש לנו את המחלקות, כל מחלקה היא דיסציפלינה בפני עצמה, וכל מחלקה, אני חוזר שוב ל-Manage by Objective, בעצם מנהלת את היעדים והמדדים של עצמה, ובדרך זה היא גורמת לאופטימיזציה מקומית. זאת אומרת, כל מנהל שכל יחידה כזאת גורם לאופטימום המקומי שלו, בלי להתייחס במה קורה בשאר התהליך. אבל התהליכים שלנו הם תהליכים אופקיים. זרימת הערך ללקוח מתבצעת באופן אופקי. לכן, הבעיות העיקריות, דרך אגב, שנוצרות לנו, הם בין הממשקים, בין הסילואים האלה. לכן אנחנו צריכים לראות איך אנחנו מתאימים, סליחה, את המבנה הארגוני שלנו, לשיטה, לתהליכים שמספקים את הערך ללקוח. לא שאחד עושה משהו, הוא מעביר לשני, ואז השני לא בדיוק הבין מה הוא רוצה, אז הוא שואל אותו שאלה, ועד שהוא עונה לו במייל לוקח כמה ימים, ואז הוא מחזיר לו תשובה, ואז הוא לא בדיוק הבין, והוא לא פנוי, והדברים ככה מתארכים ומתארכים, אלא אנחנו צריכים לייצר צוותים שעובדים בצורה מולטי-דיסציפלינרית, סביב תהליכי זרימת הערך, והם אלה שמספקים את הערך ללקוח, וככה אנחנו מקצרים את ה-time to market בצורה אדירה, מצמצמים הרבה מאוד עבודות חוזרות, כל מיני תקלות, בעיות איכות, תוצרים לא מתאימים בסופו של דבר ללקוח, ומצליחים להגיב באופן מהיר יותר לשינויים שיש לנו בשוק, שמזה בעצם התחלנו את היום, על איך אנחנו מייצרים גמישות תפעולית. אז אנחנו רוצים לעבור מהמצב הזה שהארגון עובד בצורה כזאת שהוא מקבל את ההזמנה מהמצב הקיים עד ההספקה שלה, למצב עתידי לאחר היישום שעובד בצורה הרבה יותר מהירה, הרבה יותר חלקה ופשוטה. אני קצת מתחיל לרוץ כי אנחנו בסיום. לסיכום, מצוינות תפעולית זו בעצם פילוסופיה ניהולית, שמקשרת בין האסטרטגיה הארגונית שלנו, לבין ההתנהגויות, ההרגלים של המנהלים והעובדים שיהיו מבוססים העקרונות, עקרונות של שיפור מתמיד, של כבוד לעובד, של זרימת המוצר, של פתרון בעיות מהשורש, כל זה אנחנו צריכים לאמץ את ההתנהגויות וההרגלים והשגרות הניהול המתאימות כדי לממש את הדבר הזה, ומשלב כמובן את בסופו של דבר את התוצאות העסקיות שלנו. על ידי מקסום מתן הערך ללקוח באופן מתמיד ומשתנה בהתאם לצורך, שילוב גם של איכות, גם של מחיר, גם של תגובתיות, של זמינות, בהתאם לצרכי הלקוח, ואת כל זה אנחנו משלבים ביחד, זה לא היום אני יכול לתת יותר איכות, אז אני אעלה את המחיר או הפוך, אלא אנחנו צריכים כל הזמן לראות איך אנחנו משלבים את הדברים האלה, איך אנחנו יוצרים את התרבות הארגונית שמשפרת את האופן שבו החברה מספקת ללקוחות שלה את המוצרים, כל זה בפחות מאמץ, פחות משאבים, פחות השקעות, יותר בטיחות, יותר איכות ויותר סביבות רצון, גם של הלקוחות וגם של העובדים. אז הוזכרנו בהתחלה, מי שרוצה, יש פה את ה-QR קוד, יכול לצלוף עליו רגע, ולפתוח את הדף הרישום. אז הקורס יחל בשבוע הבא, בעצם נלמד יותר לעומק איך מיישמים, מה זה מצוינות תפעולית ואיך מיישמים, את העקרונות וכדומה. אם נגיע גם בחשיפה גם לכלים, יש פה את הטלפון של גדעון, אפשר גם לדבר איתו, מי שרוצה פרטים והרשמה. אני טיפה ארחיב כמה מילים על הקורס. אז הקורס, בעצם מטרות הקורס, זה היכרות עם העקרונות של עולם הלין והאג'ייל, כשזה עוזר לנו להתמודד בעולם המשתנה, איך אנחנו בעצם נשפר את הרווחיות על ידי קיצור time to market, להבין מהי התרבות ארגונית של מצוינות ומה נדרש למימוש, נחשף לכלים ופרקטיקות שבעצם אפשר לממש אותם לטובת יישום המצוינות. הקורס עצמו
מי שעובר אותו בעצמו, הוא בעצם עובר טרנספורמציה פנימית, וזה יוצר אצלו מוטיבציה לשינוי ומודעות והצורך לשינוי. אז אם שולחים אנשים מהארגון, כדאי אחר כך גם לאפשר להם ליישם את זה בצורה כזאת או אחרת. וכמובן, יהיה פה חיבור בין הנעשה בארגון של המשתתפים לבין גישות המצוינות. אנחנו נעשה דרך עבודה בקבוצות וכדומה. התכנים העיקריים יהיו בעצם מה זה מצוינות ארגונית, גמישות תפעולית כמענה לדרישות השוק, קשר בין האסטרטגיה הארגונית להשגרות ומדידה, מימוש המצוינות תפעולית גם בערוץ התהליכי וגם בערוץ התרבותי, עם התנהגויות ופרקטיות רלוונטיות. נדבר על מודל שינגו למצוינות ארגונית, העקרונות למימוש ליישום מצוינות ארגונית, פרדיגמות ניהוליות, איזה פרדיגמות אנחנו שבועים היום, הפרדיגמות המסורתיות אל מול המתקדמות, גישות וכלים לשיפור זרימת הערך, איך אנחנו מתמקדים בתהליכים ויוצרים תהליכים קצרים ואפקטיביים. זה דגש מאוד מאוד חשוב, הרבה ארגונים ממוקדים בניהול המשאבים שלהם, בניהול האנשים שלהם, לא בהכרח בניהול התהליכים, והחשוב הוא יותר לראות איך אנחנו ממוקדים בתהליכים. כלים לשיפור מתמיד, פתרון, כלים לפתרון בעיות מהשורש, זיהוי וצמצום בזבוזים. נדבר על מה זה value stream mapping כתפיסה וככלי, וגם ניגע בעולם ניהול השינוי, מודל אדקר לניהול השינוי, מעגלי השפעה ופרקטיקות, איזשהו כלי, קנבס לניהול השינוי, שעוזר לנו איך מנהלים שינוי כזה הלכה למעשה. המפגשים יהיו בזום בימי חמישי, אנחנו גם נשלב מרצים אורחים מיישמים, היו דיונים פתוחים, סרטוני המחשה, עבודה בקבוצות, נשתדל לעשות רפלקציה אל מול הארגונים עצמם, וגם לשלב קצת כלים אינטראקטיביים במדיה, שיהיה לנו ככה יותר מעניין. זהו, אז יש לכם שוב את המסך הרישום. ראיתי שיש שאלות בצ'אט, אם יש משהו שאני צריך לענות, כי לא הספקתי לעקוב אחרי זה, אני אשמח... לא, השאלות היו יותר, אם אנחנו נשלח גם את ההקלטה ואת המצגת של המפגש הזה, וגם כמובן שאני אשלח את ההזמנה לקורס המעמיק יותר לכולם, כי כבר היו שאלות וביקוש לגבי זה. זהו, יש למישהו שאלה לשי עכשיו? כן, יש לי שאלה, שמי סגי, אני סמנכ"ל תפעול בחברת ה-OTI. ראשית אני רוצה להגיד שמאוד נהניתי מהמצגת ומצורת ההצגה שלה, למדתי המון, מרתק, אז כל הכבוד. ושנית, רציתי לדעת אם אתם עושים גם הרצאות ופגישות בתוך ארגונים עם צוותים יהודיים. זה בדיוק הקדמת את השטאפ שאנחנו בונים עכשיו עם בידאו, ואנחנו בונים סוג של המאיץ לפריון. אנחנו כרגע ממש בשלבים סופיים, ואנחנו נשלח לכולם את הסוג של אקסלרטור, בדיוק על מה שאתה ביקשת וציינת, שצוות מומחה מבידאו נכנס לתוך הארגון, ובאמת עובר על הכל. גדעון, אם אתה רוצה להרחיב, או שי, במשפט וחצי, כי זה באמת, אנחנו נשלח את זה לכולם בימים הקרובים. מעולה, מעולה, כי אני אשמח ששי ועוד אנשים מהצוות יגיעו אלינו עם צוותים יהודיים, גם מהפיתוח, גם מהתפעול, גם מהכספים, גם מהשיווק והמחירות, לעשות איזושהי הרצאה או איזו סדנה, שככה נוכל יותר ללמוד על התחום וליישם את זה בארגון שלנו, כי סך הכל מאוד התחברנו לדברים שדוברו פה. אז אני אשמח, אוקיי. כתבתי בצ'אט את המייל שלי, כן. למעלה קצת, אני אכתוב אותו שוב. קודם כל אני אשמח אם תשלח לי, בשביל שזה לא ככה איכשהו ייפול בין הכיסאות, תשלח לי ישירות ואני אדאג גם לחיבור, וכמובן כמו שאמרתי שלח לכולם גם האקסלרטור שאנחנו בונים וגם הסדנה, וכל מי שמעוניין בחיבור נוסף עם שי והצוות יכול לשלוח לי גם שוב פעם למייל. סגים, איזה חברה אתה? אני בחברת OTI. OTI, אוקיי. תודה, סגי. בהחלט התשובה היא כן, ואנחנו נהיה בקשר. מעולה, תודה. יופי, אז תודה רבה לכולם, ונהיה בקשר. תודה. מעולה, תודה. תודה, ביי.